אז מה זה בעצם הפרעת אישיות נרקיסיסטית? אחת הדרכים להבין את ההפרעה היא להתייחס לאדם הסובל ממנה כמישהו שיש לו צורך אינסופי בהערכה עצמית, והוא סובל מחוסר ביטחון. אפשר לדמות את זה לחור בנפש, או בור ללא תחתית. הסובלים מההפרעה מרגישים כל הזמן צורך למלא אותו. ובמה ממלאים את הבור? בשונה מאנשים ביישנים וחמודים שפשוט יש להם אישוז עם חוסר ביטחון, אופן ההתמודדות של הנרקיסיסט עם החור השחור המובנה בלב שלו, הוא להמציא לעצמו דימוי עצמי גרנדיוזי ולראות את עצמו בעצם מורם מעם וראוי ליחס נעלה. זה בעצם הבסיס לנרקיסיזם. הנרק ממציא לעצמו יקום שבו הוא המרכז, וכל השאר נוצר כדי לשרת אותו. מדובר באנשים שהם בעצם אשליה. אם הנרק לא מקבל את מבוקשו, כלומר, המציאות האמיתית לא עומדת בציפיות האשליה שהוא המציא לעצמו, הוא מתרגם במוחו את אותו הכשל בצורה מעוותת. לדוגמה, אם הוא מנסה להגיש הצעת עבודה לחברה, או לעבור אודישן, או להתחיל עם מישהו, והוא נענה בשלילה, הנרק יפרש לעצמו את התרחיש כאילו שהצד השני הוא לא בסדר. הוא כפוי טובה, עלוב, או פשוט טיפש, שלא מסוגל לראות את הערך האמיתי והנדיר של הנרק. קצת כמו המשל על השועל והענבים. מכירים? לנרקיסיסטים קשה עד כמעט בלתי אפשרי לקבל לא. ובכללי, יש להם יכולת מאוד מאוד נמוכה לקבל ביקורת עצמית ושיקוף מאחרים. ביקורת היא דבר שמוציא אותם מכליהם, או שהם פשוט מתעלמים ממנו. כי, שוב, הם מתרגמים את זה במוחם כהערות שנובעות מבורות וחוסר מודעות לאדירותם ועליונותם הייחודית של הנרקים. ה-DSM 5 מגדיר 9 מאפיינים שונים של ההפרעה. אחד המאפיינים הבולטים הוא היעדר אמפתיה כלפי הזולת. נרקיסיסטים ינצלו והתאמרו באנשים על מנת להשיג את מבוקשם, אפילו באנשים הקרובים אליהם ביותר, כמו משפחה וחברים, והם יעשו את זה בדרך כלל ללא תחושת אשמה או חרטה. איך נרקים מקבלים כוח? נרקים מאכילים את הבור בליבם באמצעות שליטה רגשית באנשים שהם מטרות קלות ליפול ברשת שלהם. אנשים שהם ההפך הגמור מהם, אנשים אמפתיים, כנים ורגישים, שיוכלו להכיל את השיט של הנרק, והם יהיו בדרך כלל אנשים חמודים ופגיעים, בעלי חוסר ביטחון עצמי, שהנרק גורם להם להרגיש מיוחדים, ובעיקר שהם שווים מספיק כדי לקבל את היחס שלו. טרף קל. כשיוצאים מנקודת ההנחה הזאת, אפשר להבין איך גורואים מנהלים כתות למשל. כשאנשים הופכים לנתינים של הנרק ומאפשרים לו לדרוך עליהם, זה נותן לו כוח. הוא מבסס את האשליה שהוא טוב יותר מאחרים. הטרמינולוגיה לקורבנות של הנרק נקראת אספקה. אותם קורבנות אספקה הם כמו שקיות עירוי לנרק. מהם הוא שואב אנרגיית חיים. אנשים הסובלים בקשרים עם נרקיסיסטים או חוו התעללות נרקיסיסטית מדווחים על תחושה תמידית של ללכת על ביצים. להיזהר מאוד במה שהם אומרים ולהיות בניסיון מתמיד לשמור את הנרק מרוצה ומסופק. כמו שצוין, הנרקים מקבלים את כוחם באמצעות שליטה רגשית והתעללות. הם עושים את זה בעזרת שימוש בכלים מניפולטיביים. מניפולציה היא תמרון, לגרום לאנשים לעשות כרצונך. יש הרבה כלים נרקיסיסטיים בהם הנרקים משתמשים במטרה לשלוט בהספקה שלהם. בחלקם ניגע בסרטונים הבאים. בקשר זוגי, חברי או עסקי, הנרק יתייחס לאדם השני ככלי שמטרתו מילוי הבור, והוא יעשה את זה באופן תדיר באמצעות הכפפה והשפלה. בקשר הורי, הנרק יתייחס לילדיו כאילו הם עוד איבר בגופו, המשך של אישיותו שלו, שמטרתה רק להאדיר את הנרק עצמו, והוא לא יאפשר להם להתפתח ולפתח אישיות משל עצמם, באמצעות דיכוי הצרכים שלהם. ישנם כמה סוגים שונים של נרקיסיסטים, כל סוג מתאפיין בתכונות ייחודיות ודרכי פעולה שונות. וזה הזמן להסתייגות קלה, להגיד שכמו כל דבר, גם נרקיסיזם הוא רצף התנהגותי שנמצא על ספקטרום, והוא משתנה מאדם לאדם. הקשת היא די רחבה, אז אל תמהרו לקטלג כל אדם שפגע בכם או שלא בא לכם בטוב כנרקיסיסט. זה שמישהו לא מסכים איתכם, לא אומר שאין לו יכולת לקבל ביקורת. וכשמישהו מעליב אתכם, זה לא אומר שהוא בהכרח התכוון להקטין אתכם. תזכרו שבעומק כולנו קצת נרקיסיסטים, כי לכולנו יש אגו, וזה גם חשוב. זה כדי לשמור ולהגן על עצמנו וזה בסדר. השאלה היא, מתי ההתנהגויות האלה הופכות למוגזמות ויומיומיות? מתי ניכר כי האדם השני סובל בהכרח מהפרעה כלשהי? ומתי הוא מנצל אנשים אחרים באופן שיטתי?
אהלן. אחד הדברים שממש ממש עוזרים לנו להמשיך לעשות עוד סרטונים כאלה כמו זה, הוא שכמות הרשומים לערוץ עולה. אז יהיה ממש ממש אדיר אם תוכלו להירשם לערוץ עכשיו. תעשו סאבסקרייב. יאללה יאללה קדימה. די נרק מחמד, אני מנהל פה את העניינים, אני. מישהו פה קצת לדעתי מתנהג באופן נרקיסיסטי קצת. נכון מאוד. ולהודות בזה שאני לא מושלם זה לעשות בדיוק את ההפך. מה? אוי, כואב עכשיו, הראש שלי מאוד עכשיו, הלכתי לנוח. אמפתיים.